Baruch, voilà ça. אנחנו on est טוב. On a décidé d'étoffer. אז פסוק א', יתרו, 7 שמות נקראו לו, דיברנו על זה אתמול, שיש ליתרו 7 שמות, כמו שיש למשה רבנו 7 שמות, וזה מעניין, וזה מקביל, אבל 7 שמות נקראו לו ראואל, יתר, יתרו, חובב, חבר, קני, פותיאל, כל אחד יכול לפגוש את השמות האלה בכל התורה והנביאים והכתובים. אבל בפועל קראו לו בשביל אחד, משה, בפועל, ביום יום. על מי אתה מדבר? על משה או על יתרו? משה. משה כן. אז מה זה השמות? כן, כן. אם בפועל אין לזה מסכמות? לא, אבל פה מדברים על יתרו. אני חושב גם יתרו. כן, אבל למשה כבר רבותינו התייחסו לשאלה הזאת, מעניין למה דווקא הוא נקרא בשם שבת פרעה נתנה לו, ולא בשמות האחרים. בסדר, אבל זה נושא שלא הוא באמת... בסופר, איך קראו לו? בקופת חולים? לא, משה. הקדוש ברוך הוא קורא לו משה. עוד יותר. מחשקת שאלה. כן. לא, קראו לו משה, אבל השמות בעצם הם קשורים לתכונות ולמעלות. כל השמות האלה קשורים לתכונות, וזה מה שאנחנו אומרים עכשיו אצל יתרו. יתר על שם שיתר פרשה אחת בתורה, ואתה תראה זה, בזכות יתרו יש פרשה אחת נוספת של מה? שמשה רבנו ממנה שרי אלפים, שרי 50, שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות, כדי לעזור להנהיג ולשפוט את העם. בפרט לשפוט את העם, ויתרו יעץ את העצה הזאת, ומשה רבנו קיבל את העצה של חותנו למנות שרים שעזרו לו במשפט. לכן, למה הוא נקרא יתר? על שם מה יתר? על שם פרשה נוספת. יתר, בזכות יתרו יש פרשה נוספת. זאת אומרת, יש פסוקים בתורה, אתם תראים לעצמכם מה זה? פסוקים בתורה שנכתבו בזכות יתרו. זה חלק מהספר תורה, זה חלק מהתורת חיים, זה חלק זה בדיוק מה שחז"ל מתכוונים להגיד. יש לו כל כך זכות, יש לו כל כך מעלה, יתרו, אמרנו, בני בניו ישבו בלשכת הגזית, בסנהדרין, והוא... עכשיו, הוא זכה, ויש עוד, כמו למשל שהזכרתי אתמול, פרשת צלופחד, בגלל שבנות צלופחד היו צדקניות, בזכותם יש עוד פרשה בתורה. מי חילק את הפרשות? זה מי... לא, זה לא קשור לחילוק הפרשות עכשיו, זה קשור לזה שפה יש פסוקים שמדברים על הפסוקים של היתרה, לא, העצה שנתן יתרו תעשה קר ומשה קיבל, זה פסוקים שנכנסו בתורה. למה התורה צריכה להגיד את המילים האלה ואת האותיות האלה? מה זה יתרו אמר, אז מה, הוא נתן עצה, אז מה, שייתן עצה. לא, התורה מחשיבה את העצה שלו עד כדי שהיא הופכת את זה לחלק מהתורה. הוא שואל שאלה מעניינת, קצת נפרדת מעניינת. מי נתן את השם של ה... עזרא, אמרנו, בתקופת עזרא הסופר. כי יש חלק מהדברים מהכנסייה. לא, זה הפרקים, חלוקת הפרקים. הפרקים זה הכנסייה. לפני כמה שבועות, אמרתי להם שמספר הפרקים זה לא מחז"ל, זה לא מחכמי ישראל, רוב הסיכויים. אלא, אבל החלוקה של איפה שיש פתוחה וסתומה, זה ממשה רבנו. פתוחה וסתומה. וחלוקת הפרשות, יתרו, משפטים וזה, זה עזרא. איך זה הגיע לימים בכלל לקחת משהו שאנחנו עוסקים בו? טוב, כי אנחנו היינו בגלות. אז מה? מפני חטאינו גלינו מארצנו. אני לא מבין את ה... לא צריכים לקחת. היינו צריכים היום לעשות תנ"כים בלי זה. אבל למה הם נשארים עם זה? כי איך שתגיד לבן אדם, תסתכל, איפה תסתכל? הוא צריך לחפש בתנ"ך, צריך נקודות ציון, אז יישארו עם זה. פרשת יתרו, פסוק כ"א. לא היה כ"א. לא היה. יש גם פרשת כ"א. לא. אז לפחות שבספרים שלנו, גם יתרו נקבע על ידינו, וגם כ"א. לא, אבל אתה רוצה להגיד לבן אדם להסתכל, ביתרו יש לך כמה פרקים, פרשת יתרו זה כמה פרקים.
כל הפרשות בתורה זה כמה פרקים, אז תסתכל פרשת משפטים, איזה פרק? אז נשארו עם הקביעה של הזה. אבל זה, בוא נמשיך. יתרו, למה הוא נקרא יתרו? יתר אמרנו על שם פרשה נוספת בתורה. יתרו, וכשנתגייר וקיים המצוות הוסיפו לו אות אחת על שמו. הוא היה נקרא יתר, ועכשיו הוא נקרא יתרו בזכות שהוא התגייר. למה דווקא על יתר הוסיפו? זה היה השם המקורי כנראה. אז למה הוא לא התחיל בזה? מה? הנה. לא, 7 שמות, ראואל, יתר. לא, עכשיו הוא חוזר לאחד. אין בעיה. הוא עשה את הרשימה. אבל הרשימה, למה הוא לא מתחיל בשם הנכון? לא, כי הוא התחיל בשם, איך שזה כתוב בסדר הפרשיות. ראואל כתוב לפני, לכן הוא הזכיר. כשהוא עושה את הרשימה, הוא עושה את הסדר הכרונולוגי של הפרשות. אחר כך, עכשיו הוא עושה את הסדר האמיתי. השם שלו הראשון זה יתר. כך צריך לומר, זה לא נראה ככה. לפי האמת, גם זה לא ככה. זה בלי וו. אלא זה, מה? זה בלי וו. בלי וו. עכשיו הוא נקרא יתרו. יתרו מין וו. כי המצוות הוסיפו לו אות אחת על שמו. זאת אומרת שהוא עכשיו הוו. וו זה סוד גדול, כמו תמיד הוו זה עניין של חיבור, זה עניין של ברית, זה עניין של תורה, תפארת זה וו. ולכן כתוב גם על בתיה בת פרעה שפתחה ותפתח ותראהו את הילד. ותפתח ותראהו עם תוספת וו ללמד שהיא ראתה עליו את השכינה. מה זה ותפתח ותראהו? ותראהו את הילד. ותראה את הילד. מה זה ותראהו? אלא ותראהו הוו, חז"ל אומרים, רש"י מביא את זה, שהיא ראתה עליו שכינה. וו זה סוד גדול. זה אחד מהאותיות של שמו יתברך, אבל זה האות שהיא בעצם התורה. אבל אברהם ושרה הוסיפו ה' ולא הוסיפו ו'. כן, נכון, יש לזה סיבה, איזה מלכות, איזה המלכות, שזה האות האחרונה שהיא גילוי מלכות השם בעולם. אות זה גילוי מלכות השם בעולם. ו' זה התורה. לכן אצל יוסף, לא, זה לא היה אצל יוסף. בסדר, נמשיך. גם מהמידה. Il y a deux verbes au début qui sont très importants. כן, הם גם מייחסים את עצמם לעם שלו. הם העם שלו. חובב, למה הוא נקרא חובב? שחיבב את התורה. חיבב את התורה. חבוב. לחבוב. חביבי. לא רציתי להגיד, אבל ראיתי ש... חיבה. איך אומרים? חיבה. חיבה. מה זה חיבה? זה... לאפיקסיון. אז חובב שחיבב את התורה. למה הוא נקרא על שם ככה? וחובב הוא יתרו. איך אני יודע שחובב הוא יתרו? כי כתוב מפורש בפרשת שופטים, מבני חובב חותן משה. הנה, חובב חותן משה. מה הקשר? הוא אהב את התורה. בסדר, הוא לא... לכן הוא נקרא ככה. כל יהודי הוא אוהב את התורה. לא. למה יש... הוא עושה ככה. יפה. אני אגיד לך למה. לא, אני יודע זה... לא, מפני שיתרו עכשיו הוא בתהליך של להתקרב. וכל דבר של התקרבות זה מעלה נוספת על אדם שהיה גוי וכומר לעבודה. וכל פעם הוא מקבל עוד מידה ועוד מידה ועוד מידה. לא, שאתה תגיד, הדיבר האריזה הזה, הוא עושה למהר, דינים לתקן הכל ואפשר לקבל התורה. כן. זה העיקר. כן, כן, כן. בסדר. ויש אומרים ראואל, מי זה ראואל? ראואל, שהבנות של יתרו באו, כתוב שהם באו אל אביהם, איך קראו לו שם כשבאו? ראואל. אז אומרים, מי זה ראואל? אביו של יתרו. יש אומרים שראואל זה לא יתרו עצמו, אלא זה אבא של יתרו. אבא של יתרו. כן. ואז הבנות שהן באות אל ראואל אביהם, למה אתה אומר אביהן?
ומה הוא אומר בתבונה אל רואל אביהן? שהתינוק קוראים לאבי אביהן, הכוונה לסבא, תינוק קוראים לפעמים אבא בספרי. אבל זה מחלוקת אם כן בין חכמים מי זה ראואל, האם זה יתרו עצמו או אם זה אבא שלו. אבא שלו. למה אפשר להגיד ראואל, זה רואה? כן, כן. רואה, הוא עושה גם זה. כן, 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 כן. למה אין פסוק על יתר? הוא מביא עוד פירוש. למה אין פסוק על יתר הרב? כן, וישוב אל יתר חותנו. למה הוא לא מביא? Ouais, c'est une question. מה? למה הוא לא מביא? טוב, אני אומר לך שיש. אני יודע שיש. אתה זוכר גם. כן. Qu'est-ce qu'il y a de laissé מה? Qu'est-ce qu'il y a de laissé ואיפה קני? קני זה כתוב בפרשת שופטים. לא, אבל הוא לא מסביר למה לא קני. ראינו את זה בשבוע שעבר, בהפטרה. לא בפסוק, לא, ולא אבל יש בהסבר. פסוק מפורש שזה מבני חטא קני, כתוב מבני קני חותן משה. אין בעיה, למה הוא לא מביא לא את הפסוק ולא את ההסבר? כי זה יד... למה? אתם רוצים לדעת למה הוא נקרא קני? כי הוא ישר. משה. אתם רוצים לדעת למה הוא נקרא קני? קני? שאומר הארי ז"ל שהוא משורש קין. יתרו הוא שורש קין. השורש נשמתו מקין. נשמע יתרו כל כהן. היהודים משורש קין. מה? לא, פה לא. כל היהודים משורש אבא, כל היהודים משורש אברהם. הוא אומר לך שלא, הוא בדק, הוא אומר לך שלא. זה לא כל כך פשוט. היהודי, הקין מתו בפשטות. הרי מי נשאר במבול? נוח ובניו. איפה נוח? משם. אז איזה קין יש? אין קין. ביולוגית אין קין. אבל יש. אבל יש. מי? אשתו של נוח. נעמה היא מקין. רגע, קין זה מי שנהרג או מי שיהרג? הרג. אבל גם קורח היו לו חלק מהנשמה של קין, ומשה רבנו של הבל. משה רבנו, השורש נשמת משה רבנו זה שת וקצת הבל. שת והבל. לכן משה זה מם, שין, ה. משה, מם זה משה, שין זה שת, והה זה הבל. משה רבנו... ובתשה ראתה את כל זה כשהיא ראתה את משה. כן. היה לה איזה רוח הקודש. אתה יודע למה? מפני שבתיה היא תאומה של הבל שקין חמד. אתם זוכרים שלהבל היה שתי תאומות? כן, כן. שתי תאומות, אז מי זה השתי התאומות האלה? בתיה? מי זה? ציפורה ובתיה. רגע, התאומות של הבל הוא שקין גם, לא הבנתי. בתיה. ביתיה וציפורה, הם היו של קין והבל, הוא רק של הבל. c'est pas de mon niveau. לא, מדברים על שורש נשמה. לא, אני מבין הרב, אבל מדברים על התאומות. זה זה דרך אגב. מדברים על התאומות, שהרב דיבר על התאומות. כן. של הבל וקין, הוא רק של הבל. של הבל, מעניין. הוא נולד עם שתי תאומות של תאומות. Là, on est passé dans le monde. Donc là, qu'est-ce qu'il a fait? En revenant dans ce village, Caïn, qui était Yitro, il a donné Tzipora à sa fille, on sait les taquets qu'il avait fait comme photo. Oui, oui. D'ailleurs, D'ailleurs, d'après la Kabbalah, tout le monde a ou de Caïn ou de Hevel. Oui. Par exemple, si quelqu'un, il est un homme plus, où son pouvoir c'est dans la parole, plus que dans manuel, il est de Hevel. Et s'il est plus manuel que pouvoir de parole, il est plus Caïn. Et d'après le Harizal, c'est comme ça que ça va dépendre comment tenir les tzitzit au moment de Kriyat Shema. Si tu mets les knafot kacha et tu tiens les tzitzit, ou tu les mets kacha. Si tu es de Caïn ou de Hevel. Alors comment on peut avoir un père et un fils différents? Comme ça, c'est Hevel. Comment on peut avoir un père et un fils différents ou deux frères différents? Non, mais les neshamot, c'est pas biologique. C'est pas. Pourquoi Caïn, C'est pas biologique. En général, très souvent, un fils n'a pas une neshama qui est de la même racine que son père. Il a le corps, il a le.
Mais c'est pas le même Shoresh Neshama. Tov, Caïn, c'est pas de mon niveau. Bon, on fera la prochaine fois de